יהיה מצב קשה, אין אנשים שנכנסים לקחת תקו, אתה יודע, מסעדות, זה העיקר לשרת אנשים, לתת להם שירות וזה. כרגע אתה לא יכול להתנהל מול לקוחות, ארבע עיניים, ארבע פנים מול פנים, אז קצת קשה הכללים, מצב הכלכלי קצת התחיל, אתה יודע, איך שפתחנו אנחנו את המסעדה בראשון למרץ, עבדנו 14 יום, קיבלנו אנשים, ואז פתאום קורונה, אין אנשים, אין כלום, אתה צריך לעבוד עם כללים חדשים, עם, אני יודע, לחזק את הטייק-אווי, לעבוד הרבה בלקחת, אין אנשים שנכנסים, הכל דרך השליחים, אתה צריך לתאם עם השליחים, זה מאוד מאוד קשה, המצב מאוד קשה. אם היה באמת סגר ואנשים היו יושבים בבית, זה משהו אחר, אבל כל האנשים מסתובבים בחוץ, רוב המקומות פתוחות, רק לעסקים כמונו שהם על הכביש הראשי, אז הם מתקשים, הרבה הוצאות, הרבה הוצאות, הרבה הוצאות, בסוף אתה יודע, בגלל מצב קיים בקורונה, למה שהבנתי שלפי ההוראות החדשות, שאתה לא יכול להכניס בן אדם שהוא לא, אין לו תעודה ירוקה, אז אני אומר לאנשים, לכו תחסנו, זהו, די כבר, לכו תחסנו, שנפתח את המסעדות, נוכל לעבוד, נוכל לחזור לחיים, איך שהיינו מקודם, לפני המסיכות, לפני הזה. סגר שנפתח לפני שבוע, סופש ראשון אחרי הסגר, ציפינו ליותר תנועה, אין תנועה, אנשים פשוט עדיין לא יצאו, זה כבר חונק, זה כבר שנה, אנחנו לא יודעים איך לאכול את זה, אנחנו לא יודעים איך להתנהג, האם להזמין סחורות, לא להזמין סחורות, להחזיר עובדים, להתחיל להחזיר עובדים, אנחנו פשוט לא יודעים איך לעשות ומה לעשות. אתה חושב שהחיסון זה מה שיחזיר את המשק? אני חושב שהחיסון זה מה שיחזיר את המשק, ואני חושב שהם צריכים לתמרץ את כל מי שמתחסן בחיסון השני או בחיסון הראשון לפי מה שהם קובעים, על מנת שיכנסו לבתי עסק, ייכנסו למסעדות, ייכנסו לקניונים, לתרבות, לספורט. זה כן, כן נותן תמריץ, וזה יכול לעזור הרבה בפתיחת העסקים בתקופה הקרובה.